שלום ותודה שהצטרפתם אלינו לשיחת קבינט במסגרת תוכניות הפודקאסט של המכון למחקרי ביטחון לאומי. והפעם אנחנו מציינים את תחילת כהונתו של נשיא ארצות הברית ג'ו ביידן, היום יום רביעי, ה-20 בינואר 2021. וזהו יום השבעתו של ג'ו ביידן, כנשיא ה-46 של ארצות הברית. דבר אחד אפשר להגיד לסיכום תקופתו של הנשיא הקודם, דונלד טראמפ, איך שלא תסתכלו על זה, מההתחלה לסוף או מהסוף להתחלה, זה היה בלתי צפוי לחלוטין. אבל עכשיו נשאלת השאלה, האם אנחנו יכולים להשליך את ההפך הגמור על מחליפו, ג'ו ביידן, שכבר היה שם בצמרת של ממשל אובמה? האם הוא צפוי להיות ממשיך דרכו? האם המציאות שנכפתה עליו, מציאות של מגפה וכיתוב פנימי גובר בתוך ארצות הברית, תאפשר לו להנהיג סדר יום פוליטי, כפי שחשב בתחילת דרכו, בתחילת המרוץ לבית הלבן? ומה לגבי המציאות המשתנה בזירה הבינלאומית, במזרח התיכון באופן ספציפי, האתגרים הביטחוניים המשותפים לארצות הברית ולישראל, ובהם תוכנית הגרעין האיראנית והמעורבות האיראנית באזור? על כל זאת ועוד סוגיות מעניינות וחשובות, כינסנו כהרגלנו בימים אלה דרך הזום את פאנל המומחים שלנו. אני דוקטור ירון שניידר, ואציג לכם תחילה את המשתתפים. עמנו סימה שיין, ראשת תוכנית איראן במכון למחקרי ביטחון לאומי, ולשעבר בחירה במוסד ובמועצה לביטחון לאומי. דוקטור אור רבינוביץ', חוקרת תפוצה גרעינית ויחסי ארצות הברית ישראל במחלקה ליחסים בינלאומיים באוניברסיטה העברית. אלוף משנה במילואים אודי אבנטל, עמית מחקר בכיר במכון למדיניות ואסטרטגיה בבינתחומי הרצליה. תת אלוף במילואים שלמה ברום, חוקר בכיר במכון למחקרי ביטחון לאומי, ולשעבר מנהל חטיבת התכנון האסטרטגי באגף התכנון בצה"ל. אלוף משנה במילואים אלדד שביט, מוביל את תוכנית ארצות הברית במכון למחקרי ביטחון לאומי. ודוקטור רז צימת, עמית מחקר במכון למחקרי ביטחון לאומי ומומחה בעל שם עולמי לנושאי איראן. תודה רבה לכולכם שהצטרפתם אלינו. נתחיל איתך אלדד בהקשר האמריקאי דווקא הפנימי. ההשבעה המתקיימת היום מלווה באירועים חסרי תקדים על רקע המתקפה על בניין הקונגרס, משפט ההדחה השני שאמור להתנהל בסנאט נגד טראמפ, הבטחה חסרת תקדים בוושינגטון לקראת ההשבעה, ומעל הכל מרחף הכיתוב העמוק בחברה האמריקנית שמותיר אחריו הנשיא טראמפ עם סיום כהונתו. והשאלה הראשונה שלי אליך אלדד היא, כיצד אתה מעריך את סדרי העדיפויות של הממשל החדש וההשפעה שלו בזירת המזרח התיכון בפרט? האם יש לו בכלל פנאי וקשב לענייני חוץ כרגע? שלום רב, טוב להיות פה יחד עם עמיתי. ירון, כפי שציינת, באמת ביידן נכנס היום לתפקיד כאשר המציאות בארצות הברית היא מציאות תקדימית. אני חושב שמעט מאוד נשיאים נבחרים הגיעו לתפקיד במקום שבו ביידן מגיע אליו היום, כאשר צריך לקחת בחשבון שגם למעשה הממשל הנכנס כמעט ולא קיבל חפיפה מהממשל הקודם, לאחר שארצות הברית הייתה נתונה בחודשים האחרונים במציאות שבה הנשיא הקודם, זה שעוזב היום את הבית הלבן, מכחיש למעשה שהוא הפסיד בבחירות, ומנהל מערכה חסרת תקדים בניסיון להציג את מערכת הדמוקרטית בארצות הברית כמערכת מושחתת, כזו שהמציאות הובילה לבחירות מזויפות. אבל כפי שאנחנו רואים היום בשבע בערב בשעון ישראל, ביידן הושבע לנשיא, ויחד איתו תושבע קמלה האריס לסגנית הנשיא, פעם ראשונה שיש בארצות הברית סגנית אישה. אין ספק שהמציאות שבה נשיא נבחר צריך קודם כל, ומעל הכל לטפל בנפש החולה של החברה האמריקאית, היא מציאות ששמה בפרספקטיבה אחרת את כל היכולת שלו לקיים את סדרי העדיפויות שלו. ואני חושב שהם גם אומרים את זה בצורה מאוד ברורה, שסדר היום הפנימי הוא הסדר היום המוביל של הנשיאות. ועוד יותר הם אומרים שהם מבטיחים שהנשיאות הזו היא נשיאות של שינויים ונשיאות של האג'נדה שמכוונת לשינויים. אם בהתחלה אולי ביידן חשב שהוא יהיה נשיא של
טרנספורמציה בין הדור הוותיק לדור הצעיר, אז המציאות מחייבת אותו למאמץ הרבה יותר אינטנסיבי כדי להביא לשינוי בתוך החברה האמריקאית. הם כבר אומרים שבעשרה ימים הראשונים של כהונת הנשיא, הוא יחתום על צווים נשיאותיים שלמעשה משנים כמעט ב-180 מעלות דברים שהיו נהוגים בארצות הברית בארבע שנים האחרונות. יש רשימה של צווים לפי ימים, מה ביידן הולך לשנות במדיניות האמריקאית, שרוב רובן של השינויים קשורים כמובן לתהליכים פנימיים בתוך ארצות הברית, כמו מדיניות הגירה, כמו דברים אחרים, אבל גם בהקשר של, של, של הקורונה ובהקשר של סוגיות אחרות שתכנית. בתקופת המעבר, ביידן הציב ארבעה יעדים שהממשל יטפל בו מיום הראשון של כהונתו. למעשה אין לו כמעט מחצת. הוא צריך ישר להיכנס לעובי הקורה ולטפל בדברים האלה. קודם כל, זה קורונה. הקורונה משתוללת בארצות הברית. ארצות הברית היא המדינה אחת המובילות בתחלואה מבחינת בזירה הבינלאומית, והיא גם מתקשה מאוד בהפצת החיסונים, כך שמחייבת הממשל החדש לפעולה נמרצת. צריך לזכור גם שהממשל הקודם גם הייתה סוג של הכחשה בכלל למחלה הזאת, וביידן כבר מאמץ צעדים קונקרטיים, כמו לדוגמה צו מסכות במוסדות פדרליים וכו', אבל בהחלט זו סוגיה מרכזית שתחייב. סוגיה שנייה זה שיקום הכלכלה. הממשל החדש כבר מציג תוכנית שיביא אותה לאישור של הקונגרס, שקורא לזה התוכנית להצלה האמריקאית, שתקצה 1.9 טריליון דולר בהרבה מאוד סעיפים ובהרבה מאוד היבטים שמכוונים להציל את הכלכלה האמריקאית, כולל תמריצים כלכליים למשפחות, לעסקים, שלמעשה אמורים בריאת הממשל החדש להספיק עד ש החיסון החדש, החיסון יהיה זמין לכל והמחלה תשפטה. אני חושב שאחת המשימות הכי קשות של ביידן זה להפיג את המתיחות הבין-גזעית ואת הכיתוב האדיר בתוך החברה האמריקאית, כפי שראינו אותה לידי ביטוי גם בחודשים שלפני הבחירות, בוודאי בחודשים שלאחר הבחירות, ובשיא כמובן היה ההתפרצות לבניין הקונגרס, ביום שבו ביידן אושר על ידי שני הבתים, כתוצאות של הבחירות אושרו על ידי שני הבתים, ובהנחה שהיום יעבור בשלום בארצות הברית, והתהליך ההשבעה יתקיים כסדרו, זה אין ספק שזה אירוע מכונן בהיסטוריה האמריקאית, מה שקרה בשישה בינואר. סוגיה נוספת שאולי בסדר יום קודם הייתה נמצאת גבוה יותר בסדרי העדיפויות האמריקאית, זה סוגיית האקלים. הממשל החדש רואה חשיבות רבה מאוד לחזור לאג'נדה של הגנה על האקלים ולחזור להסכם האקלים, ולצורך גם מונה שר החוץ שעבר ג'ון קרי כשליח המיוחד. כך שהידיים מלאות עבודה בכל מה שקשור למערכת הפנימית, ואין ספק שקודם כל יהיה נשיא של פנים ולא נשיא של חוץ. אבל מטבע הדברים, הסוגיות לא נעלמות, ובמערכת הגלובלית יש לא מעט אתגרים שהממשל יצטרך לטפל בהם. גם כאן יש אג'נדה של שיקום התפקיד האמריקאי בזירה הגלובלית, זה חידוש השיתוף הפעולה המולטילטרלי בין ארצות הברית במציאות שהיא שונה ממה שטראמפ הוביל. ולמעשה הממשל כבר התחיל, לפחות במסרים שהוא מעביר, להגדיר את השיקום של היחסים של ארצות הברית עם בעלות הברית המסורתיות, אירופה, ולחזור להסכמים בינלאומיים ולארגונים בינלאומיים כאחת מהמשימות המרכזיות. צריך גם להגיד כמובן שהתחרות הבין-מעצמתית והאתגרים שגם רוסיה וגם סין מציבות לפני הממשל האמריקאי לא נעלמו. אני חושב שבסוגיות האלה אין הבדל גדול בין האופן שבו ממשל טראמפ התייחס לבין הממשל ביידן התייחס כאן. סביר להניח שבמדיניות ובניואנסים ובארכיטקטורה של ההתנהלות זה יהיה שונה קצת, אולי פחות אגרסיבי, אולי בדרכים אחרות, אבל האיום הסין, של סין, ואיום של רוסיה עדיין הוא איום מאוד משמעותי, ויש איזשהו
חשיבה שהיא דומה למה שהיה בתקופה של טראמפ. ראינו גם את ההתייחסות של שר החוץ המיועד בלינקן למאסר של האופוזיציונר הרוסי שחזר לרוסיה. אין ספק שרוסיה תהיה מקום מרכזי בסדר היום האמריקאי. כן, תכף אנחנו נתייחס לזירת המזרח התיכון. אני רוצה רק להספיק לשאול אותך שאלה אינפורמטיבית קצרה. הזכרת את שר החוץ בלינקן, לאיזה עוד דמויות מרכזיות חשוב להתייחס, חשוב להכיר, כדי לדעת מי בעצם ינהל את מדיניות החוץ והאסטרטגיה של הממשל החדש? אני חושב שקודם כל, כמו שאמרת, יש שני אישים בולטים שצריך להתייחס אליהם. זה אחד, זה אנטוני בלינקן, שסביר להניח שבימים הקרובים מאושר על ידי הקונגרס כמזכיר המדינה, כשר החוץ האמריקאי. צריך להזכיר שהבן אדם הזה הוא אחד מהוותיקים שהיו בממשל אובמה, מכיר מאוד את הזירה הבינלאומית, מכיר מאוד את הזירה המזרח תיכונית. אני חושב שהוא אחד מה... הוא יחד עם האחרים היה מאדריכלי ההסכם עם איראן ועם סוגיות אחרות של מדיניות החוץ האמריקאית. הדמות נוספת שצריך להתייחס אליה זה ג'ק סליבן, שהוא היועץ לביטחון לאומי של טראמפ. הוא דמות שתיכנס לתפקיד היום, הוא לא צריך אישור של הקונגרס, מאחר בזה משרת אמון של הנשיא. יש עוד הרבה מאוד דמויות, רובן ככולן מוכרות בישראל, כי הם באו מתוך המיליה של האנשים ששירתו בתקופת אובמה, בתפקידים כאלה ואחרים, וגם היום הם בתפקידים כאלה ואחרים, כולל ראש ה-CIA הנכנס, וגורמים אחרים שהיו בתקופת אובמה. כך שאני חושב שאחד המאפיינים של צוות... וונדי שרמן. וונדי שרמן שהייתה מנהלת צוות המסע ומתן מול האיראנים לפני הסכם הגרעין ב-2015. נכון. וגם ג'ון קרי שקבל מושב במועצה לביטחון לאומי בתוקף הפורטפוליו הסביבתי שלו. נכון. כך ש... לא, רציתי להגיד שבהקשר הזה, מה שאמרו עמיתי, זה שכל הצוות הוא צוות מנוסה, ותיק, ויותר מזה, יודע לעבוד ביחד. והוא מקצועי, הוא לא פוליטי. הוא בא מתוך אותם מיליה של אנשים שעסקו במדיניות חוץ. נכון שהם, הדעות שלו קרובות יותר לביידן, והם עבדו יחד עם ביידן, אבל הם לא באים מתוך... כמו שפומפאו בא מתוך המיליה הפוליטית, כי הוא היה לפני זה בקונגרס. וגם זה עוזר לנו להסביר את ההבדל הגדול בין הממשל היוצא לממשל הנכנס. אז תודה בינתיים, אלדד, ואני עובר אליך, אודי. הממשל החדש צפוי לשים על סדר היום שלו כל מיני סוגיות במזרח התיכון. שמענו אתמול את שר החוץ המיועד אנטוני בלינקן מתייחס לכך בשימוע בפני הסנאט, ואני רוצה לשאול אותך, האם אפשר כבר לדבר על קווי מדיניות ברורים בהקשר המזרח תיכוני, לרבות הסוגיה האיראנית, או שזה עדיין בשלבי אפייה וכיוון? היי, שלום, תודה שהזמנתם אותי. אפשר לדבר על קווי מדיניות, אבל בעיקר בסוגיה האיראנית. אני חושב שביתר הסוגיות הממשל הרבה פחות ברור. סוגיה האיראנית הוא די ברור. וכדאי להקשיב לו. אני חושב שהסוגיה האיראנית בסוף היא הסוגיה, גם הממשל מבין את זה, זאת הסוגיה שתגדיר את כל המדיניות של ביידן במזרח התיכון, של הממשל שלו, וגם תעצב את היחסים שלו עם כל יתר השחקנים במזרח התיכון. כל המזרח התיכון מסתכל וממתין לראות האם ביידן הולך ומממש את מה שהוא מצהיר, שזה חזרה להסכם הגרעין והסרת הסנקציות. עכשיו, על פניו, אני רוצה רגע לעשות זום אין למדיניות של ביידן בסוגיה הזאת, כי זאת באמת הסוגיה המרכזית במזרח התיכון. על פניו, המדיניות שביידן וצוותו מצהירים עליה וכותבים עליה, היא לא הגיונית, היא לא עקבית, חסרה בעקביות. מה הם אומרים? הם אומרים, אנחנו רוצים לחזור להסכם הגרעין, חזרה להסכם הגרעין כוללת גם הסרה של הסנקציות, אחרי שנסיר את הסנקציות נלך לשלב ב', שהוא שלב של חיזוק, הסכם הגרעין והערכת המגבלות של הסכם הגרעין, ודיון בסוגיות נוספות. האיראנים כמובן מתנגדים באופן גורף לעניין הזה, לא מוכנים לנהל מסע ומתן פעם נוספת על הסכם שהם כבר סגרו,
ולכן ביידן וצוותו אומרים, אם הם לא יסכימו לעשות את מה שאנחנו רוצים ללכת לשלב ב', אז הם יודעים שאנחנו מסוגלים, ארצות הברית הוכיחה במשתמע בתקופת טראמפ, שהיא מסוגלת לשוב ולהטיל סנקציות קשות וכבדות ואפקטיביות על איראן, ואיראן מבינה את זה, ולכן זה יהיה האינסנטיב שלה לחזור, התמריץ שלה, לחזור לשולחן הדיונים כדי לשפר, את, לשפר או להסכם ב'. בעצם מה שהם אומרים, שאם איראן תסרב, מה שהיא אומרת שהיא תעשה, אז הם יחזרו למדיניות של, של טראמפ, בעצם של סנקציות, אותה מדיניות שמלכתחילה הם יצאו נגדה. בגלל זה אני אומר שעל פניו, המדיניות הזאת נראית חסרת עקביות. אבל אם מפרשים אותה בצורה אחרת, היא עושה שכל ממש לגמרי. בעצם, מה שאני חושב שמה שהסאבטקסט של המדיניות של ביידן וצוותו במזרח התיכון, של הממשל שלו, היא רצון אז. אלדד תיאר את סדר העדיפויות. המזרח התיכון הוא לא בראש סדר העדיפויות, הוא גם לא במקום רביעי, שלישי. הם רוצים לקחת את סוגיית איראן ולשים אותה בצד. סליבן, היועץ לביטחון לאומי המיועד, בפגישה עם הצוות המנהל של הוול סטריט ג'ורנל, אמר, אנחנו רוצים to put Iran back into a box, into the box. ואני מוסיף, הם רוצים לזרוק את המפתח ולשכוח מהסוגיה הזאת לשבע שנים. ככה זה נראה לי. ההסכם הזה נותן להם עוד שבע שנים, עד עד שהמגבלות על תוכנית הגרעין האיראנית מתחילות לשקוע או לפקוע. זה שבע שנים טובות, כמו בחלום של יוסף. יש פה שבע שנים טובות. אפשר לשים את איראן בצד ולהתמקד בכל הדברים שאלדד דיבר עליהם. הפנים, הגלובל פאוור קומפטישן, התחרות הבין מעצמתית, וסוגיות רבות נוספות. סין, רוסיה כמובן, האקלים, וכהנה וכהנה. ולכן, בעצם רוצים קודם כל לחזור להסכם הגרעין, ואחר כך הם יראו, יש להם זמן. ולכן אני פחות מאמין שהם יהיו מאוד נחושים להטיל סנקציות פעם נוספת כדי להחזיר את איראן לשולחן המסע ומתן. עכשיו, כמה מילים על איך זה הולך לעבוד. תראה, כולם מבינים שזה לא יהיה פשוט. יש פה הרבה בעיות. על כל יכולה להיות הסלמה בשטח, גם אחרי שביידן נבחר, כי איראן יש לה עוד חשבונות פתוחים, והפרוקסיס שלה, השלוחים שלה במזרח תיכון יכולים לפרש כל מיני מסרים ולעשות פעולות שידרדרו את העסק להשלמה, אפילו בין ארצות הברית לאיראן, לא כוללת, אבל משהו שייצור מתיחות ויפריע להתקדם. אחד, שתיים, הם כבר היום מדיינים, כולל בשימוע אתמול של בלינקן, האיראנים אומרים קודם תחזרו להסכם, תסירו את הסנקציות, אחר כך אנחנו נחזור, ולהפך, כל סוגיית הסיקוונס שיכולה לסבך, לאן בדיוק חוזרים? ראש הוועדה לאנרגיה, ראש סבא, הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית, אמר כבר, קו הבסיס של הסכם הגרעין הקודם כבר לא קיים שם, לאיזה קו בסיס חוזרים? זה משהו שיצריך מסע ומתן ועלול להוביל למחלוקות, בטח בסוגיות אמורפיות כמו המופ על צנטרופוגות מתקדמות, שהם צברו ידע, איך מגלגלים לאחור ידע שצברו בעקבות הפרות. יש את הבחירות של איראן ביוני, שסביב הבחירות איראן יכולה להקשיח את המדיניות שלה, יש את ישראל שמתנגדת, יש את הערבים, יש את הקונגרס שיש בו התנגדות מאוד רחבה להסכם הגרעין, ולכן זה לא יהיה פשוט. מצד שני, והנקודה הזאת, ובזה אני אסיים רגע את הפתיחה, מצד שני, אני חושב שיש אינטרס משותף, zone of possible agreement בין ביידן לחמינאי, לחזור להסכם הגרעין. יש פה אינטרס משותף, ביידן יקבל תמיכה בינלאומית מאוד רחבה מהעניין הזה, גם מסין, כולל מסין ורוסיה, שהם בעד החזרה הזאת, קל וחומר האירופים, ודבר אחרון, ישראל לא בטוח כמה יהיה לה לברג', אני אומר רגע שוב, מנקודת המבט של ביידן, כמה לברג' יהיה לישראל, כי בסופו של, ישראל, הדבר הכי גרוע שישראל יכולה לעשות זה לשוב ולאיים בתקיפה, אבל אם חוזרים להסכם ויש שבע שנים, פחות או יותר של שמירה של תוכנית הגרעין ברמה סבירה, מהלך צבאי כנראה ישיג פחות מזה בעיקוב תוכנית הגרעין האיראנית, ולכן גם האופציות של ישראל לבלוב את זה בראייה הזאת הן לא גבוהות, ולכן בסופו של דבר יש תנאים די טובים כדי לממש את המדיניות הזאת, אני אעצור כאן. כן, אני רוצה רק לשאול אותך, אם הבנתי נכון לפי הדירוג שלך, איראן נמצאת במקום הרביעי פחות או יותר, בראייה גלובלית אני מתכוון, מה לדעתך אם ככה במקומות הקודמים בסדר עדיפויות שלו?
אז ברור, אלדד אמר, אני דיברתי על המזרח התיכון כאולי מקום רביעי או חמישי בסדרי העדיפויות. לפני כן יש את הסוגיה הפנימית, את הכלכלה, את שיקום החברה, אז כל הסוגיה הפנימית, הקורונה כמובן, אחריו יש את התחרות הבין מעצמתית, סין כאיום אסטרטגי על העליונות האמריקאית, על דרך החיים האמריקאית, על הערכים האמריקאים, על כל דבר צריך להקשיב לאמריקאים, זה לא רק רטוריקה של טראמפ, זה רטוריקה של ביידן. ואחריו יש את כל היחסים הטרנס-אטלנטיים וההשבה של מעמדה של ארצות הברית כשחקן גלובלי מוביל שנסדקה בתקופת טראמפ וספגה עוד מעלומה על רקע מראות בקפיטול, ורק אחרי זה מתחיל לבוא, אולי מגיעה סוגיית המזרח התיכון. הבעיה של האמריקאים היא שאיראן לא נותנת מנוחה, איראן לא מאפשרת להם לממש את הסדר הזה, א' כל היא בעצמה נוקטת פעולות מאוד מטרידות, כי היא נלחמת על הקשב, איראן בעצם נלחמת על הקשב של ביידן, ודרך הפעולות המטריסות, 20%, אורניום התחתי, כל הדברים האלה, היא מכריחה אותו לחזור ולהסתכל על איראן. חוץ מזה, הסוגיה האיראנית היא סוגיה שקיבלה הרבה מאוד קשב, הרבה מאוד פוקוס, אפילו במערכת הבחירות, כשדיברו על סוגיות חוץ, יש להם כאמור סוגיות הרבה יותר בוערות, שזה סין והתחרות רוסיה, התקפת סייבר חסרת תקדים על ארצות הברית, יש להם בעיה, בעיות אקוטיות, ועדיין איראן כל פעם מטפסת לראש סדר השיח, בוא נקרא לזה, זה לא סדר הדפויות, אבל היא מטפסת לראש השיח, והם כנראה לא יוכלו להימלט מהצורך לטפל באיראן, וכאמור, אני חושב שמה שהם רוצים זה פשוט להניח אותו בצד ולחזור לסוגיות הבוערות שאמרתי. ירון, שנייה, יש עוד סוגיה אחת שצריך להזכיר אותה, וזה צפון קוריאה, לא דיברנו על זה, אבל היא יכולה בהבחה אחת להחזיר את סדר היום הגלובלי למקום אחר. כי הם יש, גם מתכננים לעשות את זה. נכון, יש סיכוי טוב שקים ג'ון און, המנהיג הנאור של צפון קוריאה, ירצה לבחון את ממשל ביידן ואת המדיניות שלו, ולעשות איזה מהלך שיחייב בכלל הסתה שלמה של תשומת הלב הבינלאומי, זה דבר שצריך לזכור על זה. כלומר, יש לא מעט בכלל גורמים, אני חושב, שבמערכת הבינלאומית, שנמצאים היום במקום שבו הם ירצו לבחון את ביידן. אם זה במזרח התיכון, ואם זה במקומות אחרים בעולם, ויכול להיות שהוא יצטרך לעשות דברים שהוא לא תכנן בהתחלה, וזה לא היה במקום ראשון, אבל הוא יישאב לשם, כי לא תהיה לו ברירה. כן, וכמובן נציין שאנחנו בעיצומה של מגפה עולמית, שגם היא נותנת את אותותיה, אז יש הרבה אלמנטים שהם פחות צפויים, אבל בהמשך לדברים שאמר לסיום החלק שלו אודי, אני רוצה לעבור לצד האיראני, אליך רז. הגורמים שישפיעו בחודשים הקרובים על המדיניות האיראנית מול ממשל ביידן, וההצעות שעולות על הפרק בהקשר של תוכנית הגרעין, הסכם הגרעין, ואנחנו רוצים לשמוע על עניינים פנימיים שעשויים להשפיע, אולי אפילו לטרפד התקדמות במישור הזה, כלכלה, בחירות, והשאלה הראשונה עוסקת באמת בתפר הזה שאנחנו נמצאים בו, בין הבחירות שהסתיימו בארצות הברית וכניסתו של ממשל חדש בוושינגטון, לבין הבחירות הבאות באיראן, הבחירות לנשיאות בחודש יוני, עד כמה התקופה הזאת היא קריטית מבחינת השפעה על הסיכויים להתקדמות, על הסיכויים למשא ומתן בין איראן לארצות הברית? טוב, בוקר טוב. אז אני באמת חושב שהסוגיה הפנימית היא סוגיה מרכזית, ואני חושב שבמסגרת הסוגיה הפנימית צריכים להתייחס לשני הקשרים מרכזיים. ההקשר הראשון הוא הקשר הכלכלי, וההקשר השני הוא הקשר הפוליטי הפנימי. לגבי הכלכלה אני אומר כך, מדיניות הלחץ המקסימלי של ארצות הברית, של הממשל היוצא, לא הצליחה בסופו של דבר לא להביא לשינוי משטר, כפי שאולי חלקים בממשל הקודם, כמו בולטון, רצה להשיג, והיא אפילו לא הצליחה להביא לשינוי במדיניות האיראנית. אם היא הצליחה להביא לשינוי, זה דווקא בכיוון הלא נכון, להקצין דווקא את המדיניות האיראנית. אבל אין ויכוח שמבחינה כלכלית, המדיניות הזו מאוד הצליחה. כלומר, אם מסתכלים על המצב הכלכלי היום באיראן, כמעט בכל מדד אפשרי, אינפלציה, אבטלה, שער המטבע, מצבה של התעשייה המקומית, כל הדברים האלה אנחנו רואים שאיראן נתונה במשבר כלכלי עמוק, וזה כמובן שיקול מרכזי. אני מזכיר שהסכם הגרעין שאיראן הלכה אליו ב-2015, היא לא הלכה אליו משום שהיא רצתה לגלגל לאחור את יכולותיה הגרעיניות,
היא הלכה אליו משום שהיא העריכה שזו הדרך היחידה להביא להסרת הסנקציות, בעיקר בשני תחומים מרכזיים, תחום הנפט ותחום הבנקאות, ולכן היא הלכה אליו. ואין ספק שגם בשיקול האם עכשיו לחזור להסכם הגרעין, הנושא הכלכלי הוא נושא מרכזי. יחד עם זאת, אני אציין שני דברים. ראשית, אני לא מסכים עם חלק מהערכות שנשמעות מדי פעם על כך שאיראן על סף קריסה כלכלית. אני חושב שמצבה הכלכלי של איראן בוודאי הוא גרוע, זה שילוב, הייתי אומר, של שלושה דברים, הסנקציות הכלכליות שהביאו לפגיעה קשה, במיוחד בכל מה שקשור לייצוא נפט. אנחנו זוכרים שאחרי הסכם הגרעין, איראן חידשה בעצם את ייצוא הנפט שלה לשווי של 2.5 מיליון חביות נפט ביום, היא ירדה אל מתחת למיליון, לפעמים אפילו בחלק מהחודשים מתחת ל-500,000 חביות נפט ביום, וזו פגיעה קשה, קשה מאוד. יחד עם זאת, יש שני גורמים נוספים שהשפיעו על המצב הכלכלי, אחד זה הקורונה כמובן, שההשפעה שלה פגעה בעיקר באותם מגזרים שפחות נפגעו מהסנקציות, כמו תעשיות מקומיות, שירותים, תיירות, ובעיות מבניות בכלכלה האיראנית שאנחנו מכירים מזה שנים. יחד עם זאת, הכלכלה האיראנית הוכיחה, גם בשנים האחרונות, שהיא מסוגלת להתאים את עצמה לנסיבות של הסנקציות, ולכן הייתי אומר שאלמלא הקורונה, היינו כבר מתחילים כנראה לראות, ואלה הערכות של הבנק העולמי וקרן המטבע, היינו מתחילים לראות התאוששות כלכלית מסוימת, היא ללא ספק נדחתה, לפחות בשנה בגלל הקורונה, אבל אני לא חושב שנכון לתאר היום את מצבה הכלכלי של איראן כעל סף קריסה כלכלית. הדבר השני זה שגם הפתרון למשבר הכלכלי, הוא לא, יש ויכוח בתוך איראן מה באמת הפתרון. זאת אומרת, התפיסה של חמינאי, והיא ללא ספק משפיעה, באה ואומרת שבסוף אי אפשר לסמוך לאורך זמן על הסרת הסנקציות. משום שהנה ראינו, ארצות הברית בסוף החזירה את הסנקציות הכלכליות, ובהמשך למה שאודי אמר, אז גם יועציו של ביידן אומרים, אנחנו לא פוסלים אפשרות שבעתיד נאלץ להחזיר שוב את הסנקציות. ולכן כל התפיסה של חמינאי שצריכים לספק לאיראן איזושהי חסינות כלכלית, באמצעות מה שהוא מכנה כלכלת התנגדות או כלכלת חוסן, זה משהו שהוא היה הולך, הוא בהחלט רוצה ללכת אליו. שוב, זה לא אומר שהאיראנים אינם מעוניינים לחזור להסכם הגרעין ובעיקר להסיר את הסנקציות, אבל זה אומר שלא בהכרח יש איזושהי תחושה של בהילות שהם צריכים לחזור לזה באופן מיידי. הסוגיה השנייה היא סוגמן הסוגיה הפוליטית הפנימית, ואתה הזכרת אותה ב-18 ביוני, איראן הולכת לבחירות לנשיאות איראן, רוחני איננו יכול להציג שוב את מועמדותו על פי החוקה האיראנית, ולכן המאבק יהיה בין המחנה, מה שמכונה המחנה הפרגמטי של תומכיו של הנשיא רוחני, לבין המחנה היותר שמרני רדיקלי. עכשיו יש ויכוח כבר הרבה מאוד שנים באיראן סביב נושא המדיניות כלפי ארצות הברית ונושא הגרעין, ראינו את זה עוד לפני הסכם הגרעין בתקופה שרוחני ניהל את המשא ומתן עם ממשל אובמה, כבר אז היו טענות בקרב המחנה יותר רדיקלי שאסור להגיע להסכמות שמשמעותן ויתור על תוכנית הגרעין או פשרות מרחיקות לכת בתחום הגרעין, משום שבסופו של דבר, וזו גם עמדתו של חמינאי, אסור באופן עקרוני לסמוך על האמריקאים, אי אפשר לסמוך על האמריקאים, והגרעין הוא רק תירוץ על מנת להפעיל לחץ על איראן, כלומר אם איראן תוותר בנושא הגרעין, זה רק יסלול את הדרך לדרישות נוספות בתחומים אחרים. הוויכוח הזה במידה מסוימת הוכרע על ידי חמינאי, שנתן גיבוי להסכם הגרעין, אבל הוא נמשך לאורך כל הדרך, כלומר גם אחרי הסכם הגרעין הייתה ביקורת חמורה מאוד מצד המחנה הרדיקלי, כנגד רוחני, והעובדה שגם אחרי הסרת הסנקציות, מצבה הכלכלי של איראן לא ישתפר משמעותית, בגלל שהסנקציות הראשוניות לא הוסרו, וחלק גדול מהחברות המערביות לא רצו להשקיע באיראן. בעקבות הפרישה של טראמפ בהסכם, הוויכוח הזה כמובן התחדד עוד יותר, ואני חושב שאנחנו מגיעים 5 חודשים לפני הבחירות לנשיאות, במצב שבו המחנה הפרגמטי, כלומר המחנה שתומך בנשיא ובמדיניותו, הוא חבול, הוא מאוד חלש, גם בגלל האימות עם האמריקאים, וגם משום שהוא איבד חלק גדול מהתמיכה הציבורית, בגלל שרוחני לא הצליח בעצם לספק את ההבטחות שלו לציבור, והדבר היחיד כרגע שיכול להציל איכשהו את המחנה הפרגמטי, זה באמצעות פריצת דרך מדינית, ואיזושהי אופטימיות חדשה לציבור האיראני. השאלה עד כמה זה ישפיע, משום שיש ויכוח גם באיראן, האם נכון לאפשר,
כלומר, האם נכון שחמנאי יאפשר כרגע לנשיא רוחני להתקדם לעבר חזרה להסכם הגרעין והסרה של הסנקציות שתזקף מזכותו, וזה בהחלט יכול לחזק את המחנה הפרגמטי לקראת הבחירות, או שאולי עדיף להמתין כמה חודשים, לחכות שנשיא יותר שמרני, יותר רדיקלי אולי, ייבחר כנשיא, ואז יהיה אולי קשה יותר לנהל מסע ומתן, אבל זה פחות בעייתי מבחינה פוליטית. בסוף, וזו השורה התחתונה, ההחלטה צריכה להיות החלטה של חמנאי. הוא זה שצריך לקחת בחשבון גם את השיקול הכלכלי, גם את השיקול הפוליטי והפנימי, וגם, ואולי בעיקר, את השאלה כיצד כל החלטה שלו תתפרש גם, גם מבית וגם מחוץ. אני חושב שהדבר המרכזי, וסימה מן הסתם הוא תתייחס לזה בהצגת העמדות האיראניות, זה כיצד לאמץ גישה שלא תתפרש כחולשה. בסוף, חמנאי לא יסכים להערכתי לוותר על תפיסות יסוד או על עמדות יסוד שבבסיסן אסור לחזור להסכם, אסור לנהל מסע ומתן מחודש על הסכם עתידי מבלי לחזור קודם להסכם הגרעין, משום שאם איראן עכשיו מוכנה לנהל מסע ומתן מחודש על ההסכם או לוותר על הדרישה שלה להסרת סנקציות, משמעות הדבר בעצם שהיא מודעה בכך שמדיניות הלחץ המקסימלי הצליחה, וזה סימן לחולשה, וחמנאי אני לא רואה שום סיכוי שהוא יסכים לדבר הזה. אז לסיכום החלק הזה אני רק רוצה לשאול אותך באמת כשורה תחתונה מבחינת המנהיג, במה אפשר לדון ובמה אי אפשר לדון? אני מתחילות עכשיו לזרום הצעות מוושינגטון. אני חושב ששתי עמדות היסוד של האיראנים, אחד, שאסור לנהל מסע ומתן מחודש בסוגיה, אסור לפתור מחדש את הסכם הגרעין, ואסור לחזור למחויבויות של איראן להסכם מבלי הסרה של הסנקציות, אלה עמדות חד משמעיות. יש מרחבי גמישות לאיראן, אגב, בשונה אולי ממה שאודי אמר, אני לא מזהה כרגע פסילה חד משמעית מצד האיראנים לאפשרות עתידית לנהל מסע ומתן מחודש על הערכת ההסכם או על שיפורו, לא משום שהם כל כך לאותים להיענות ללחץ האמריקאי, אלא משום שגם להם יש דרישות משלהם, למשל ויתור על הסנקציות הראשוניות, אבל זה לא עומד כרגע על הפרק. כרגע הדבר היחיד שעומד מבחינת האיראנים על הפרק, זה כיצד ניתן לחזור להסכם הגרעין המקורי, תוך הסרה של הסנקציות, האם זה 80%, 90% או 100% בסנקציות, על זה אולי אפשר לדבר, אבל בסוף העמדות האיראניות להבנתי הן די ברורות. תודה רז, ועכשיו נעבור אלייך סימה, אחרי שכבר פירטנו על מה חושבים בוושינגטון, מה חושבים בטהרן, ננסה להבין האם בכלל זה יכול להתלכד, האם יש התכנות סבירה לאיזשהו הסכם, חזרה להסכם, הסכם משופר, איך את מעריכה את האסטרטגיה האמריקנית מול האסטרטגיה האיראנית והתוצאה האפשרית? אני אומרת, זו שאלה מאוד משמעותית וקשה. אני חושבת שהגענו ל-20 בינואר, כל מה שהיה מדובר קודם יתחיל היום להיבחן ביכולת לממש את הדברים האלה. ולמה הכוונה? יש רצון, ואני חושבת שהוא נכון בשני הצדדים, לחזור להסכם. ביידן הכריז, הוא אמר שהוא ייתן לאיראן, אני מצטטת, מסלול דיפלומטי מכובד, האיראנים, החל מהמנהיג עצמו, נתנו אישור למדיניות הזאת של חזרה להסכם, בתנאי שכל צד חוזר לסעיפים המחייבים אותו. והיה ניסיון בצד האיראני להגיד, זה ממש לא מסובך, לא צריך לנהל מסע ומתן על זה, כל אחד יודע מה מצופה ממנו. אבל ככל שהזמן עובר, וככל שאתה מתחיל לפרום את ההצהרות למהלכים קונקרטיים, ברור לגמרי שיש לא מעט שאלות. אחת היא השאלה של באמת איך מוודאים. אני רוצה להזכיר לכולנו ולמאזינים, שההסכם שנחתם ביולי 15, לקח כחצי שנה עד ינואר, שהאיראנים הצליחו לקחת, להוריד את כל ההתקדמות הטכנולוגית שלהם לסעיפי ההסכם. זאת אומרת, מ-8, 7, 8, 9 טון של, כדוגמה, של אורניום מואשר, לרדת למה שההסכם דורש, 300 קילו. אותו דבר יהיה היום, יעבור זמן מסוים לממש את הדברים האלה. מסדר גודל של קרוב ל-3 טון אורניום, איראן צריכה לחזור ל-300 קילוגרם. זאת אומרת, צריך להבין שכל הדברים האלה לוקחים זמן. זה לא חייב להיות, זה בטח לא חודשים ארוכים, אבל זה חודשים. זה לא ימים ולא שבועות, וזה לא רק זה.
עכשיו, אז יש קודם כל את עניין של הזמן, הוזכרה פה המילה של השלביות, מה, מי קודם, בעבר, בהסכם כשרק הוא נסגר, האיראנים, סבא הייתה צריכה לאשר שהאיראנים עשו את כל הצעדים הטכנולוגיים הנדרשים, ורק אז, באותו יום, שהסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית הודיעה, הסנקציות הוסרו. האם זה יהיה כך, האם יהיו צעדים, אני מניחה שהיום זה יהיה שונה, יהיו צעדי ביניים, תמורת א', ב', ג', האיראנים יקבלו משהו, וזה כדי שלא יצא שהם בעצם עושים שוב את אותו דבר, לוקחים על עצמם את כל האחריות ומסירים את כל ההתקדמות שלהם, ולא מקבלים עדיין כלום. אז יש קודם כל את השאלה הזאת, היא תיקח זמן והיא מחייבת דיבור, היא לא משהו טכני שאומרים, אוקיי, אני מסכים לחזור, והצד השני עונה, גם אני מסכים לחזור. זה לא מספיק. אז זה דבר אחד. הדבר השני זה הזמן, לא דווקא בסדר עדיפויות. הדבר השני הוא הזמן הדיפלומטי. כשני, הממשל האמריקאי זקוק לזמן דיפלומטי, לא דרמטי, לא גדול, אנחנו גם יודעים שבוודאי היו דיבורים בין אנשי ביידן לבין האירופאים, יש הצהרה ברורה שרצון לחזור חזרה, אבל כל הדברים האלה, מה שטוני בלינקן אמר אתמול בשימוע, שהם התייעצו עם ישראל ועם מדינות המפרץ, כל הדברים האלה דורשים זמן דיפלומטי של דיבורים, של הבנה, משני הצדדים, משלחות, כל זה, לא מדברת על הקורונה, כשהיא מעכבת את הדברים, אבל זה פחות חשוב, זה טכני. לכן הסוגיה של הזמן הדיפלומטי תהיה חשובה, כי כמו שאני אומרת, זה לא רק הצהרה שאנחנו חוזרים. וצריך לזכור שבאיראן, מה שהזכיר קודם רז, אכן אנחנו הולכים לבחירות, אבל התקופה של לקראת הבחירות, היא תתחיל כבר באיפשהו באפריל לפחות. זאת אומרת, יש לנו חודשיים שבהם צריכים להיסגר דברים, יש רצון של האירופאים, אנחנו, המכון מדבר עם הרבה גורמים אירופאים, עם מכוני מחקר, יש רצון אירופאי חזק לעזור לאמריקאים, להגיש איזושהי הצעה ברורה, כדי לנסות לקצר את הזמן. האירופאים חושבים שככל שיותר מהר יחזרו להסכם, שני הצדדים, כך איתה וכך זה יפוגג את המתיחות הקיימת ממילא בין ארצות הברית לאיראן והסוגיות האחרות, שכרגע לא נגענו בהם, אבל בוא נזכור, יש שאלה מאוד מרכזית של מה קורה בעיראק, האם המיליציות העיראקיות ממשיכות לפגוע בארצות הברית, אני מזכירה לכולם, המטרה של ארצות הברית, של איראן בעיראק, היא לסלק את הנוכחות האמריקאית, כולל בסוריה, זה מבחינתם, כפי שמוצג, הנקמה במרכאות, התג מחיר הגבוה שהם יכולים לתת על חיסולו של סולימני. זאת אומרת, יש הרבה מאוד סוגיות, איראן זה לא רק הגרעין, אני תכף אגיד מילה על הסוגיות האזוריות והחיבור לגרעין, אבל ברור לכן למה כל הצדדים, גם ג'ק סליבן רוצה להכניס את איראן בחזרה לבוקס, וגם האירופאים רואים כמה שיותר מהר לחזור, וגם מנכ"ל סבא, אמר, מזכ"ל סבא אמר שזה עניין של שבועות, לא חודשים. זאת אומרת, כולם רוצים כמה שיותר מהר לראות את הקטע הגרעיני חוזר לפרמטרים של קודם. ולכן יהיה ניסיון רב באמת לקדם את זה בצורה כזאת. והסוגיה השלישית היא הסוגיה באמת שגם כאן עלתה בצורה כזאת או אחרת על ידי הדוברים הקודמים, זאת הסוגיה של האם אפשר לפתוח את סעיפי ההסכם, או האם צריך שלב שני, האם צריך הסכם אחר, זאת שאלה שאין תשובה עליה כרגע, כמובן האיראנים בצורה ברורה אומרים, אנחנו לא ננהל מסע ומתן על הסכם, שכבר ניהלנו עליו מסע ומתן, אנחנו גם ההסכם הזה, מזכירים לכולם אומרים האיראנים, זה הסכם לא בינינו לבין ארצות הברית, זה הסכם בינינו לבין המערכת הבינלאומית, הפי ארצות הברית, אבל גם הפי 4 פלוס 1. זאת אומרת, יש פה קבוצה של מדינות ולא רק ארצות הברית. אז זו העמדה האיראנית כרגע, והיא נשמעת מאוד נחושה. הייתי אומרת בסוגריים, נשמעת גם הגיונית. אבל לכולם ברור, ולממשל ביידן ברור, שיש כמה סוגיות בהסכם הגרעין הקודם, שהן לא פתורות, שהן בעייתיות, ושכל הצדדים האחרים מבינים את זה. אחד זה באמת לוח הזמנים, מתי ההסכם הזה נגמר? האם אנחנו מדברים היום, הוא ייגמר בעוד, אנחנו מדברים על 20-30, זה הדבר האחרון, אבל בוא נגיד שיש לנו עוד בערך 7-8 שנים. כולם מבינים שב7-8 שנים איראן לא תהפוך להיות מדינה אחת מהסקנדינביות. ולכן,
ואין אמונה שזה יהיה, שיש שינוי משטר, ולכן יש חשיבות רבה מאוד מבחינת האמריקאים, והמערכת הבינלאומית האחרת מבינה את זה, להאריך את משך ההסכם. השאלה איך מחברים את זה לנכונות לחזור להסכם. ופה יש שאלה מאוד עדינה, אני בספק אם יש לאמריקאים כבר תשובה לזה, אבל הם ידרשו מאיראן איזושהי התחייבות שאומרת, אנחנו, יהיו לנו דרישות נוספות, כפי שהזכיר אז בצדק, ולייתי כבר אמר, אז אם ככה, אז אנחנו דורשים שבהסכם, בדיאלוג שלנו, אתם תורידו מעל הסדר היום את האפשרות ללכת חזרה ולהחזיר את הסנקציות, מה שהיה, מה שנקרא סנאפבק שטראמפ השתמש בו. כלומר, הסוגיה הזאת, ברגע הראשון היא נראית פשוטה, בוא נחזור להסכם, כל אחד יצעיר והכל, ובא לציון גואל, ברגע שאתה נכנס לפרטים, יש פה הרבה מאוד קשיים, ולא במקרה שמענו כבר ביממה האחרונה, דיבורים שאולי זה לא יהיה כל כך מהיר. אני רוצה להגיד מילה על הקטע האזורי, גם האירופאים, גם מארצות הברית, וכמובן המדינות האזוריות, ישראל וסעודיה והמפרציות, כולם חוזרים ואומרים לאמריקאים ולכל מי שרוצה להקשיב, אנחנו לא מוכנים להשלים עם המדיניות האזורית של איראן, אנחנו לא מוכנים להשלים עם הנוכחות שלהם בסוריה, את ההתבססות הצבאית שלהם בסוריה, העברות האמל"ח ובעיקר הנושא של הטילים המדויקים לחיזבאללה, מבחינת הסעודים הסיוע בטילים ובכתבאמים לתימן, לחותים, וכמובן הסוגיה גם בעיראק, הפעלה של מיליציות שהן מחוץ למשטר בעצם, עצמאיות בצורה כזאת או אחרת. כל הדברים האלה הם על סדר היום, הם לא נפרדים, ובסוף זו אותה איראן. אני תמיד חוזרת ומזכירה, זה אותו מנהיג, אותו נשיא שיהיה, אותה מועצה העליונה לביטחון לאומי, הם מחליטים גם על עיראק, גם על חיזבאללה וגם על הגרעין. ולכן, מצד אחד, מבחינת ישראל, הדבר החשוב ביותר הוא הנושא הגרעין, הוא היחיד שהוא איום אסטרטגי מהמעלה הראשונה, אבל גם הסוגיות האחרות הן חשובות. אני באופן אישי חושבת שאין צורך לחבר ביניהם, שזה רק יזיק, אני חושבת שגם האמריקאים רואים את זה בצורה כזאת, אבל אי אפשר יהיה לא להתייחס לסוגיה הזאת ולא לדון בה, ואני שמה בצד ורק אגיד משפט אחד לגבי הטילים, מכיוון שנושא הטילים שגם האירופאים, כל שני וחמישי אנחנו שומעים איזשהו שר חוץ אירופאי אומר שפרויקט הטילים צריך לדבר עליו וכל זה, האיראנים לא מוכנים לדבר על פרויקט הטילים, זה מבחינתם נשק ההגנה היחיד ואולי המרכזי ואולי היחיד שיש להם, אבל המנהיג עצמו כבר, ומצטטים אותו, שהוא בעצם קבע שהטווח לא יעבור כרגע את ה-2,000 קילומטר. מבחינת סעודיה וישראל זה מספיק. לכן אני חושבת שיש פה הרבה סוגיות, אי אפשר יהיה להוריד את הסוגיה האיראנית מעל סדר היום, גם אם תהיה חזרה להסכם הגרעין, אבל החשיבות של הסגירה של הסוגיה הגרעינית לפרק זמן ממושך וטוב היא מאוד מאוד חיונית. שאלה לגבי הצפי לתקופה הקרובה מבחינת ההתנהגות האיראנית, אנחנו ראינו שכבר בדרך להשבעה של ביידן, איראן מתקדמת בצעדים משמעותיים להרחבת פעילות הגרעין מחוץ למסגרת ההסכם, האם לדעתך היא תמשיך במהלכים כאלה ואולי אפילו דברים שלא קשורים לגרעין, כדי, כמו שאמר קודם אודי, לקבל את הקשב של ארצות הברית, או שאנחנו נראה את איראן נותנת איזה כמה ימי חסד לביידן, לוקחת כמה צעדים אחורה אולי, האם זה בכלל ריאלי? תראה, זה ברור לגמרי שאיראן מנסה לגייס לעצמה כמה שיותר קלפי מיקוח לקראת המסע ומתן עם ארצות הברית, וגם הצעדים שהיא עשתה, היא גם עצמה אומרת שאפשר לחזור מהם. כלומר, אם נגיע להסכמות איתכם, אנחנו יכולים לחזור מהם. אבל צריך להגיד, מבחינת, ואתה שואל לבחינת לוח הזמנים, כמה זמן איראן יכולה לתת, אני הייתי מצטטת כאן את החוק שהפרלמנט האיראני, המג'לס, קיבל, גם בסוגיה של כמויות האורניום, גם בהשערה לרמות יותר גבוהות, וגם בנושא הפיקוח, על פי הפרוטוקול הנוסף, שזה גם סעיף בתוך ההסכם, האיראנים בעצם אומרים לממשל ביידן, יש לכם זמן עד סוף פברואר, לא יותר מזה, ואם לא, אז אנחנו נתחיל לעצר את צעדי הפקחים,
הדיבור בימים האחרונים, יש דיבור על זה שאיראן הודיע שהיא תחזור, שהיא תלך לייצור של אורניום מתכתי, שזה אגב גרר אפילו את שלושת האירופאיות לצאת בהצהרה, שמסבירה שאין לזה שום שימושים אזרחיים לתוכנית שלום אזרחי, גרעין אזרחית, ושזה מיועד בעיקר לנשק, ולכן יש תמימות דעים במערכת הבינלאומית, שהדברים האלה צריכים לייצר. אבל השאלה היא באמת, האם יצליחו עד סוף פברואר להגיע להבנות? אני מניחה שהממשל האמריקאי ינסה לעשות את זה, האירופאים בוודאי ירוצו עם הצעות, ואני מניחה שהאיראנים, שבסך הכל רוצים לראות את הסרת הסנקציות, יהיו מוכנים לתמרן עם הקלפים האלה שהם גייסו לעצמם בשבועות האחרונים. תודה רבה, סימה. נעבור אלייך, אור. ואנחנו רוצים לשאול לגבי הפגישה שצפוי להביא איתו הממשל החדש בכל ענייני בקרת הנשק והפעילות דרך מוסדות בינלאומיים בהקשר הזה של תוכנית הגרעין האיראנית. אולי גם נרחיב בעזרתך בענייני צפון קוריאה. וגם לגבי עצם השימוש בסנקציות מול איראן, מה להערכתך נראה שונה? אז ממשלים דמוקרטיים באופן כללי נוטים הרבה יותר לגישה מולטילטרלית, וממשל ביידן לא רק שיבדל, לא רק שהמשיך את המגמה הזאת, הוא לדעתי התייחד בריצה מהירה למולטילטרליות כדי לתקן את חלק מהנזקים שעשה ממשל טראמפ בכל הקשור ליכולת לעבוד עם בנות ברית, עם האירופאים, עם נאטו, שיקום יחסים עם מדינות כמו יפן ודרום קוריאה, שורה של התבטאויות של טראמפ שצריך עכשיו ללכת ולהתמודד איתן, אולי אחת אחת בכל הקשור מעין עיוות של משהו שקוראים לו דוקטרינת ניקסון. ניקסון אמר למדינות החברות של ארצות הברית, כל אחת צריכה לממן בעצמה ולהתמודד בעצמה עם האיומים שלה, וממשל טראמפ לקח את זה למעין קיצוניות כזאת, שבסופו של דבר מדינות באירופה הבינו שהממשל רוצה שהן תשלמנה בעצמן על כל הטבות לכאורה שהן מקבלות במסגרת נאטו ובריתות נוספות, ויש פה המון המון עבודה של תיקון. אני רוצה להוסיף משהו בהקשר של צפון קוריאה, אולי זה מימד שהוא קצת היסטורי. בשנות ה-90, קים השני, קים האב, אביו של השליט הנוכחי, ציפה לשיפור יחסים ולהנאה מתשומת לב אמריקאית, הייתה לו ציפייה שממשל קלינטון התמודד בצורה כזאת או אחרת עם הדרישות והציפיות הצפון קוריאניות, והפלא ופלא, זה לא קרה. תשומת ליבו של הממשל הוסחה, קלינטון התמקד בהסכמי אוסלו ובמזרח התיכון, והקוריאנים הפנימו את הלקחים האלה טוב טוב. אני מאוד לא אתפלא אם אנחנו נראה ניסויים בליסטים של צפון קוריאה, הם פחות או יותר אמרו לנו שהם מכינים את זה. ב-14 לינואר אנחנו ראינו מצעד מאוד מרשים של טילים צפון קוריאנים, ואני מאמינה ומעריכה שיש סיכוי מאוד גבוה שצפון קוריאה תדרוש את תשומת הלב ואת הקשב המצומצם גם כך של ממשל ביידן. דיברנו כבר לא צריך להרחיב בשלב הזה, כבר הבנו שיש כל כך הרבה דברים אחרים שהממשל יצטרך להתמודד איתם, שהמאבק על תשומת הלב הציבורית שלו והבינלאומית שלו יהיה מאוד חריף. אז קודם כל אנחנו נראה לדעתי משהו צפון קוריאני, קשה לי להאמין שהם פשוט ישבו בשקט במשך שנה ויצפו בממשל מגבש את מדיניות החוץ שלו. זה דבר אחד. דבר שני, לגבי הקווים המתגבשים, אני לא אחזור על מה שנאמר פה, אני רק רוצה לחדד כמה דברים. עד השבוע אני הייתי תחת הרושם שעדיין לא ברור מי משני המחנות בתוך ממשל ביידן ינצח. אנחנו שמענו את ההתבטאויות של בלינקן וביידן עצמו, שהתייחסו לחששות של ישראל ודיברו לא פעם ולא פעמיים על הצורך בעדכון ההסכם, ואנחנו גם נשמע על זה עוד בהמשך. אבל השבוע, גל המינויים החדשים, אני חושבת די אחרי תקף לפחות אצלי, בהבנה שכנראה הממשל ילך בצורה הרבה יותר אינטנסיבית לניסיון לחדש את ההסכם, למרות כל מה שנאמר פה, הבעיה עם הסיקוונסינג, השלביות, הכל בעינו עומד, אבל אני חושבת שאנחנו רואים שהעיתות לגבי המינוי של ונדיר שרמן לסגנית שר החוץ המיועדת, ושורת המינויים שדיברנו עליהם, ביל ברנס ב-CIA, המושב של ג'ון קרי ב-National Security Council, כל
המינויים האלה ביחד לדעתי מתאים את הקף, בכל הקשור לסיכוי שהממשל יחתור לחידוש מהיר יחסית של ההסכם. אני רוצה לציין עוד נקודה והיא קצת קשורה גם למימד הישראלי כמובן, יש את השאלה מי ינהיג את ישראל, אם אנחנו נראה ממשלת נתניהו נוספת, ממשל אחר, אולי אנחנו נעסוק בזה קצת בסוף, אבל צריך להבין שהאנשים שהגיעו מממשל אובמה הם אנשים שיש להם ניסיון בהתעסקות מול נתניהו, יש להם דעה על נתניהו, נרחיב על זה קצת בהמשך אולי בהקשר של קולין קל ואנשים אחרים, אבל צריך לזכור שגם זה קיים. בכל הקשור למולטילטרליזם ולחידוש או לגיבוש הגישה של הממשל לגבי פירוק ובקרת נשק, אני חושבת שדווקא הסוגיה הרוסית בכל מה שקשור לאמנות הקיימות, אני חושבת שיש סיכוי מאוד גדול שאנחנו נראה חידוש של האמנה האחרונה שנשארה, ממשל טראמפ הצליח להרוג שתי אמנות קודמות, את אמנת ה-INF, אמנה בשם השמיים הפתוחים, אנחנו עושים אותם כרגע בצד, הם פשוט פגו. יש אמנה אחת שנקראת New Start, שיש בדיוק 16 ימים לממשל להחליט מה הוא עושה איתה. זאת אמנה שמגבילה את מספר כלי הנשק, ראשי הקרב האסטרטגיים של רוסיה וארצות הברית. הרוסים כבר אמרו שהם מוכנים לחדש אותה לחמש שנים, כפי שהיא as is. יש טיעונים לכאן ולכאן, אבל אני חושבת שנוכח כל מה שאמרנו על התחרות על הקשב של הממשל, רוב הסיכויים שאנחנו נראה פשוט חידוש של האמנה הזאת, למרות שיש ביקורת גם על המהלך הזה, כי מה באמת אפשר להשיג ב-16 ימים? כן, אני רוצה לשאול אותך לגבי האמנה שמופרת לאורך כל השנים על ידי איראן, ה-NPT, ובעצם התפקוד של סוכנות הגרעין של האום, בהקשר האיראני, האם לדעתך הממשל החדש של ביידן יכול בכלל לעשות משהו בנושא הזה שישפר את תמונת המצב, בין אם זה הפעילות של הפקחים שם, ובכלל כלים בינלאומיים שדרכם הוא יכול לפעול כדי לאלץ את איראן להיות, איך נאמר, שקופה יותר, מקפידה יותר על הפרטים של הפיקוח, או שזה משחק אבוד? אז ככל שאנחנו יודעים, אפשר לדבר על הפרה איראנית של ה-NPT בכל הקשור למחויבות האיראנית לא לפעול לפיתוח נשק גרעיני, באמת במסגרת פרויקט עמד 99-2003, אין לנו כחוקרים שפועלים, בוא נגיד, במרחב הפתוח הציבורי, כן? אין לנו מידע ספציפי על הפרה מתמשכת מ-2003 והלך, אם היה כזה לא היינו בכלל מדברים על חזרה להסכם הגרעין, יש נקודה אחת שאפשר להגיד שהיא שנויה במחלוקת, שמתקשרת לעצם החזקת מסמכי הגרעין האיראנים, אותו ארכיון גרעין מפורסם. אפשר משפטית לבוא ולהגיד שעצם ההחזקה שבהם מהווה הפרה מתמשכת של ה-NPT, ולהגיד שגם יש תקדים, משום שגם דרום אפריקה תחת דה קלרק, כשהיא החליטה שהיא מצטרפת ל-NPT, דה קלרק נתן הוראה להשמיד את ארכיון הגרעין האיראני, כשההסברים שניתנו לאחר מכן להחלטה הזאת, שהיא לא חוקית, ממשל לא יכול לבוא ולהחליט שהוא משמיד מסמכים ששייכים לציבור כי מתחשק לו, זה דבר שמתרחש תחת מגבלות מסוימות, אז ההסבר הרשמי שהוצע היה שמבחינת דה קלרק והממשל שלו, אי אפשר להצטרף ל-NPT כמדינה שאין לה נשק גרעיני, תוך כדי החזקה של מסמכים שהם בגדר ארכיון גרעיני, שמסבירים איך אפשר להתקדם לנשק גרעיני. אם אנחנו מקבלים את ההסבר הזה ומשתמשים פה כתקדים, אפשר להגיד שעצם החזקת המסמכים מ-2003 והלאה, גיבשה בעצם הפרה מתמשכת של ה-NPT, זו דקות משפטית שלא באמת משנה את הדיון לכאן ולכאן, אין איזה אמצעי קסם שיכול לגרום ל-NPT ולמנגנוני הפיקוח שלה להפוך ליעילים יותר, יש לנו מנגנון אחד שנקרא The Additional Protocol, הפרוטוקול הנוסף, איראן חתמה עליו רשמית ב-2003, אבל לא אימצה אותו כחוק, לא השררה אותו, הוא חלק, הוא נמצא בעצם בחלק מהמנגנון המיקוח האיראני, היא הודיעה לאחרונה שהיא משעה את הנכונות שלה לפעול וולונטרית, להפעיל אותו וולונטרית, הוא בעצם אמור לאפשר גישה של הפקחים לאתרים איראנים חשודים, אבל אין פה, אין מילת קסמים או שרבית קסמים שיכול לאפשר פיקוח טוב יותר, אפשר להתמודד את זה רק באמצעות הסכם, ופה נכנס הוויכוח שבעצם אנחנו שומעים דעות שונות שלו וביטויים שונים שלו בתוכנית שלנו היום, מה צריכה להיות עמדת ישראל, מה צריכה להיות העמדה האמריקאית, האם לחזור להסכם הקיים, האם לנסות לשפר אותו,
האם היינו חוזרים אחורה בזמן לשנת 2018, והיינו מתפקדים בתור נציגי ישראל, האם עדיין היינו קוראים לטראמפ לצאת מההסכם, האם זה שירת אותנו? לא, וזה באמת סוגיה רחבה יותר, אבל אין פתרון קסם לפיקוח על מתקני הגרעין האיראני. תודה רבה, כמובן נחזור לכך בסוף. ואני רוצה לעבור אליך, שלמה. אנחנו דיברנו הרבה על ענייני המזרח התיכון, ועושה רושם שמקומם של הפלסטינים עד לשלב הזה נפקד מהדיון. כידוע, ממשל טראמפ לא הצטיין ביחסיו עם הרשות הפלסטינית, והגענו למצב של משבר ממושך. והדבר הראשון שאני רוצה לשאול אותך, שלמה, אחרי ששמענו כבר בתקופת קמפיין הבחירות שיש מוכנות בממשל החדש לטפל במשבר, לאחות את הקרע עם הפלסטינים, מה לדעתך השינויים שצפויים בעניין הזה בתקופה הקרובה? טוב, לפני שאני עונה לך קונקרטית לנקודה הזאת, אני רוצה להדגיש שתי נקודות לגבי אופיו של הממשל. שישפיעו על הטיפול שלו בכל הנושאים. הנקודה הראשונה כבר הוזכרה, והיא שנכון שהממשל הזה מבחינת סדר העדיפויות שלו, נושא הפנים הם בעדיפות הרבה יותר גבוהה מאשר נושא החוץ, אבל ביידן עצמו עם הניסיון העשיר שלו, ובחירי הממשל עם הניסיון שלהם, מבינים שאם אתה רוצה לממש את האג'נדה הפנימית שלך, אתה צריך להסיר מוקשים בזירת החוץ. ויש כמה מוקשים כאלה. אחת, איראן שהוזכרה, שניים, זה צפון קוריאה שהוזכרה. סין, אגב, לדעתי, לא מוקש כזה. כי עם סין יש תחרות אסטרטגית, אבל זה תהליך ארוך שנים. אין איזה נקודות קריטיות בהווה שצריך לטפל בהם, שיכולות להשפיע על השעה. ובמידה מסוימת גם הזירה הפלסטינית, כי גם שם יכולה להיות התפוצצות שתמשוך חזרה את ארצות הברית לאזור. אני רוצה להזכיר לכם את המשפט שהיה מאוד פופולרי אחרי ספטמבר 11. If you don't visit the Middle East visits you. והם כולם מודעים לזה מאוד. הנקודה השנייה היא שגם אופי ההתנהלות של הממשל הזה יהיה שונה לגמרי. כי מדובר בנשיא מאוד מנוסה, מדובר בנשיא שכל המינויים שלו הם אנשים שהוא עבד איתם בעבר, הוא מכיר אותם, הוא סומך עליהם, ולכן הוא ינוהל בצורה פחות ריכוזית מהממשל של טראמפ. ולא כל נושא, לאורך כל הדרך, צריך תשומת לב נשיאותית. ויש, וזה ממשל מספיק גדול, והוא יכול לטפל בכל הנושאים במקביל, ולהביא אותם לאישור הנשיא בנקודות שבהן צריך לעשות את זה. כל זה משפיע על שתי הסוגיות העיקריות שמעניינות אותנו, שהן כמובן איראן והפלסטיני. אז בנושא האיראני למשל, אני חושב שהסיקווינסינג או השלביות שהוזכרה פה, זה די דחליל שאנחנו המצאנו. בגלל שפסיכולוגית יש התנגדות גדולה מאוד בישראל לחזרה להסכם, אז מחפשים סיבות למה לא. משום שאפשר בהחלט להגיע להבנה בשני הצדדים שחוזרים להסכם, ועכשיו בואו ננהל מסע ומתן מהיר על איך עושים את זה. כולם יודעים את זה שאי אפשר לממש את הכל מיד, אבל זו סוגיה טכנית שהיא ניתנת לאישור, ואני, על בסיס הניסיון של המסע ומתן הקודם, לא מבין את הקושי שבה. עכשיו בוא נעבור לנושא הפלסטיני. הדבר שבטוח שהממשל הזה יעשה, והוא כבר אמר שהוא יעשה איזה שהוא, יחזיר אחורה את כל הצעדים, שמזיקים ישירות לפלסטיני, כמו סילוק השגרירות הפלסטינית מוושינגטון, כמו הפסקת הסיוע, כמו הפסקת פעילות קונסוליה אמריקאית שמתפקדת כמעין שגרירות מול הפלסטינים בירושלים. בעצם הצד היחידי מהסוג הזה שהממשל לא ישיג אחורה, זה את העברת השגרירות הישראלית לאמריקאית לירושלים,
זה צעד פופולרי בארצות הברית, שעקרונית גם הדמוקרטים, כביכול תמכו בזה, הדמוקרטים בקונגרס לאורך כל הדרך. ודבר נוסף שהם ימשיכו לתמוך בו, זה ביחסים שנוצרו עם מדינות ערביות שונות, בעיקר מה שנקרא השלום האברהמי, היחסים עם מדינות במפרץ, סודן, מרוקו, הם יכולים בגלל סיבות אחרות לנקוט בצעדים שיזיקו ליחסים האלה. ואחד הנקודות האלה זה המדיניות השונה של הדמוקרטים בנושא הספקת סיוע צבאי למדינות שונות, בעיקר במפרץ. ואם הם ילכו אחורה בהתחייבויות שונות שלהם, כמו F-35 לאמירויות, זה יכול להזיק בעקיפין ליחסים עם ישראל. עכשיו לגבי השאלה העיקרית, האם הם יחדשו, יעשו ניסיונות לחדש מסע ומתן בין ישראל והפלסטינים? כן, הם ינסו לעשות את זה, השאלה היא איזה סוג של מסע ומתן. אני חושב שהאמריקאים מקבלים מספיק התראות מגורמים במזרח התיכון, בישראל ובתוך ארצות הברית עצמה, שזאת תהיה שגיאה לנסות ולדחוף בשלב הזה ובנתונים הפוליטיים הקיימים בזירה הישראלית פלסטינית, לנסות לדחוף לחידוש המסע ומתן על הסדר הקבע. ולכן זה כנראה לא יקרה. אבל לחץ לחדש את הדיאלוג בין שני הצדדים ולהגיע לצעדים מסוימים מוסכמים בין שני הצדדים, הסדרי ביניים וכו', בוודאי שיתקיים. ומה שבוודאי גם יתקיים זה לחץ על ישראל שלא לעשות מה שאצלם מתפרש כצעדים פרובוקטיביים, בעיקר בתחום של ההתנחלויות. E1, גבעת המטוס, בנייה מורחבת בהתנחלויות בעומק השטח הפלסטיני וכיוצא בזה. ואם כבר דיברנו על ענייני הפלסטינים, מה לפי מה שאתה מבין עמדת הרשות הפלסטינית בימים אלה לגבי הממשל החדש? שמענו על הבחירות שעליהן הכריז אבו מאזן כאיזשהו צעד שגם יכול לשמש כמחווה. או יעזור לשיפור היחסים עם וושינגטון, האם בדרך גם כוונה באמת לפעול לחידוש התיווך האמריקני מול ישראל, או כינוס ועידה בינלאומית, כפי שהזכיר אבו מאזן בחודשים האחרונים? מה לדעתך באג'נדה שלהם? הרשות הפלסטינית לדעתי מתמודדת, מתנועת בין שני כתבים. מצד אחד רואים אופטימיות מתפרצת לפעמים, שזה ממשל אמריקאי שונה לחלוטין ביחסו אליהם, והם יוכלו להשיג ממנו הרבה מאוד דברים, שזה די נכון במישור היחסים הדו צדדיים בין הפלסטינים לבין האמריקאים. מצד שני, יש הרבה מאוד זהירות ופסימיות. מה כבר האמריקאים יכולים להשיג לנו? כבר היינו בסרט הזה בתקופה של ממשל אובמה. האם ממשל אובמה באמת השיג לנו משהו מול הישראלים? ולכן הם כמובן מעוניינים מאוד לשקם את היחסים עם האמריקאים, ואנחנו ראינו צעדים ברורים שמצביעים על זה, בעיקר חידוש השטף הביטחוני עם ישראל, הנכונות לקבל את הכספים מישראל, ולשקול כל מיני צדדים שלפחות על פניו יראו כאילו הם משנים את המדיניות שלהם, או לפחות את אופן הביצוע של המדיניות שלהם, כאשר מדובר בתשלום כספים לאסירים ולמשפחות האסירים, למחבלים. אבל לדעתי הם מבינים שלא יהיה לחץ אמיתי למסע ומתן על הסדר קבע בתנאים שלהם. ולכן לדעתי זה פותח לא מעט אפשרויות לעשות דברים עם הפלסטינים מבחינתה של ישראל.
אבל על זה נדבר בהזדמנות אחרת, כי המושב הזה מוקדש בעיקר לנושא האיראני. אז אנחנו רוצים לסכם את ההמלצות שלנו, הדגשים העיקריים שלנו, שצריכים לעמוד לנגד עיני מקבלי החלטות בישראל, גם בימים קשים אלה, כשעל הפרק המשך ההתפרצות של המגפה והבחירות, בכל זאת, ממשל חדש בוושינגטון שאנחנו צריכים להתמודד איתו. אז עכשיו אנחנו נעבור שוב לפי הסדר שבו ניהלנו את הדיון קודם. נתחיל איתך אלדד, סביר להניח שתהיה מתישהו בקרוב, אולי זה יידחה מעט בגלל השמיים הסגורים, אבל תהיה פגישה, שיחה בין מנהיגי ישראל וארצות הברית. מה לדעתך חשוב לישראל להציג? אני חושב שלפני שמה אנחנו צריכים להציג, אני חושב שמה אנחנו צריכים להבין. יש בישראל לא מעט אנשים שגורסים שטראמפ היה הנשיא הכי טוב אי פעם לישראל. אני לא רוצה להתווכח עם ההערכה הזאת, אבל אני חושב שכן חשוב לישראל לזכור שגם ביידן וגם אנשים שסובבים אותו הם פוליטיקאים ותיקים מאוד, והם הוכיחו כבר בצורה מאוד ברורה את הידידות שלהם לישראל ואת הנכונות שלהם וההבנה האסטרטגית שלהם שהם צריכים כן להבטיח את הביטחון ואת האינטרסים של ישראל. עוד דבר אנחנו צריכים להבין, שעידן ביידן, עידן טראמפ נגמר, וצריך להתעשת מאוד מהר, ולצאת מאותו מקום שבו היינו מזוהים באופן מוחלט עם ממשל טראמפ, ולנהל את המדיניות שלנו ככה שהמציאות היא מציאות אחרת. ובעיקר אני מתייחס לצורך שלנו לחדש באופן מהיר את הקשר הדו-מפלגתי שיש לנו, ולשקם, אני חושב שכמעט מהיסוד, את היחסים שלנו עם הדמוקרטיה, למרות שגם היום יש אצל הדמוקרטיה, לא מעט אנשים, כולל בבית הנבחרים, שהוא מסווה עם ישראל. אני חושב שאנחנו צריכים להבהיר שני דברים בסיסיים. האחד זה שגם אם יש חילוקי דעות בין ישראל לבין ממשל ביידן, סביר להניח שיהיה חילוקי דעות, החילוקי דעות האלה לא הולכים להפוך לאימות פומבי, אימות באופן שבו היינו במקום בסוף תקופת אובמה. אני חושב שכל אימות כזה שיביא צעדים פומביים, יביא לבחישה בתוך הקונגרס, יביא לעוד צעדים אחרים שכמו שכבר נאמר, אנשי ביידן מכירים אותם, בסופו של דבר ישחק לרעתנו, כי הוא יגדיר את היחסים שלנו עם הממשל בכל התחומים. נכון שהסוגיה האיראנית היא סוגיה חשובה, אבל היא לא הסוגיה היחידה שנמצאת על סדר היום, ואם אנחנו רוצים להיות במקום שבו אנחנו נוכל להשפיע, ושיהיה קשר, ושהמילה שבלינק, ההבטחה שבלינקן אתמול שהוא התייעץ עם ישראל, לא תהיה רק מהשפתיים, היא תהיה אמיתית, אנחנו צריכים גם להוכיח מהצד שלנו שאנחנו נכונים לבוא עם ידיים נקיות, ולא עם דעות קדומות, כפי שאני גם שומע לא מעט בתקשורת ישראלית, או דוברים אמריקאים שכבר מדברים וכבר מכתיבים וכבר אומרים, שהם הם יגידו לממשל מה לעשות. אני חושב שהממשל בא עם כוונות טובות, הוא בא עם גם מדיניות, הוא בא עם גישה, אבל הוא גם בא עם רצון, כן, לממש את המדיניות שלו תוך נכונות להסכמות, ונכונות לשמוע ולקבל את מה שאומרים. כך שיש לנו את כל הלגיטימציה להציג את ההסתייגויות שלנו בכל היבט שלא יהיה, אבל בסופו של דבר אנחנו לא צריכים לצאת למאבק, אנחנו צריכים לקבל את זה ולהבין שיש ממשל אחר עם אג'נדה אחר. תודה. אודי, דיברנו המון על ענייני הגרעין, אבל יש עוד סוגיות ודאגות ביטחוניות באזור שאיראן מעורבת בהן, ולא רק היא, למשל המעורבות בסוריה, פרויקט דיוק הטילים של חיזבאללה בלבנון, המיליציות בתימן ששמענו לא מזמן על היכולות שלהן. מה לדעתך צריכה להיות האג'נדה הישראלית בסוגיות הביטחוניות, צבאיות, האזוריות, ואולי עוד כמה דברים שלדעתך חשוב להעלות, גם על רקע ההתפתחויות החיוביות, הסכמי אברהם, איך ישראל יוצאת הכי טוב מול הממשל החדש עם הנתונים הקיימים? טוב, שאלה טובה, אני מצטער שאני חוזר לנושא האיראני, כי בסוף בתפיסה הישראלית,
גם הבעיות האזוריות שלנו מתחילות ונגמרות באיראן, ואנחנו רואים מאחורי כל החלק מהזירות שמנית, אנחנו רואים את איראן מעורבת, ובסוף, וכמובן שזה מתקשר גם לסוגיית הגרעין, כי אנחנו אומרים, הסכם, אחת מהטענות של ישראל ושל ראש הממשלה בנאום המפורסם שלו בקונגרס, אמרה שההסכם הזה עם איראן בכלל לא מטפל בבעיות האזוריות, ולכן איך שלא הופכים את זה, אנחנו חוזרים למוקד הדיון שלנו עם הממשל האמריקאי, יהיה סוגיית איראן, זאת הסוגיה שתגדיר את השיח ואת היחסים שלנו עם הממשל הזה. ובסוגיה הזאת ובסוגיות אחרות גם, הדילמה הישראלית באופן מסורתי תמיד הייתה, האם אנחנו באים ומציגים מרחבי גמישות מצד אחד, או שאנחנו מהווים סמן ימני, שמטרתו למשוך את הממשל האמריקאי כמה שיותר לכיוון שלנו, בלי לעשות פשרות. אני חושב שהדילמה הזאת הפעם מתחדדת, והבעיה של גישה של סמן ימני, היא הסיכון שאתה תישאר לא רלוונטי, שיפסיקו להקשיב לך והתקדמו הלאה, אם אתה לא בא עם הצעות קונסטרוקטיביות. ויש פה סיכון כזה למדינת ישראל עם ממשל ביידן, שאם אנחנו נבוא עם מדיניות בסוגיה האיראנית, עם מדיניות של הכל או כלום, אז אנחנו נהפוך לחוסר, ללא רלוונטיים, והממשל הזה ירוץ קדימה. הוא גם צריך לזכור, ביידן הוא צרוב בסוגיה האיראנית, אחרי מה שישראל עשתה מול אובמה, בניסיון לסכל את הסכם הגרעין. אני מזכיר גם, הזכירו את זה פה, הצוות שלו, זה אדריכלי ההסכם הזה, הם מאמינים בו, ואנחנו אם נבוא עם גישה, עכשיו אני רואה בכירים ישראלים כותבים ומתבטאים בסוגיה הזאת, אנחנו עדיין בהיגיון, כמו שאני מבין אותו, היגיון של הכל או כלום. מה זה הכל? אנחנו רוצים אפס ההשערה באיראן, אנחנו רוצים הסכם שימנע מאיראן כל קשר עם בני הברית שלה באזור, יש לנו שורה ארוכה של דרישות שהן לא ריאליות, הן לא דרישות ריאליות וזה לא יקרה. ולכן אני חושב שמבחינת ישראל היא צריכה לבוא לממשל הזה עם הצעות קונסטרוקטיביות, ואני חושב שהמקום הכי טוב שישראל יכולה לשאוף אליו בשלב הזה, זה מקום של הסדרי ביניים עם איראן. לא חזרה מלאה, וזה גם בשיח, זה עניין ריאלי. גם הממשל מדבר על זה, מדברים על שלביות, מדברים על less for less, למשל דניס רוס היום בוושינגטון פוסט כתב מאמר, אני חושב שהעולם הזה של הסכמי ביניים הוא עולם שמאוד מתאים לנו, גם אם כרוכות בו הסרה של חלק מהסנקציות. ככל שאיראן חוזרת אחורה בתוכנית הגרעין, אבל בלי לחזור להסכם הקודם, אנחנו מרוויחים, כי ההסכם הקודם בסופו של דבר הוא מייצר מסלול מאוד ברור לאיראן להפוך למדינה צף גרעינית ולגיטימציה בינלאומית מלאה, תוך שבע שנים, בהדרגה תוך שבע שנים מעכשיו. וברגע שאנחנו נשארים בעולם הזה של הסדרי הביניים, שמעכבים את תוכנית הגרעין האיראנית, בלי לתת לה לגיטימציה מלאה, אני חושב שזה הישג, שהוא הישג חשוב לישראל, ובנסיבות הנוכחיות אני חושב שזה צריך להיות כיוון המחשבה של ישראל, בשיח שלה עם ממשל ביידן. תודה. רז, כשיתחילו ההתייעצויות, כמו שמבטיח בלינקן, עם ישראל בנושא הסכם הגרעין, לאן ללכת, מה לדרוש, מה רף הציפיות הסביר שישראל צריכה להציב, ומה אולי לא יעזור לה, גם אם היא תנסה לדחוף בכיוון הזה. תראה, הדבר הראשון שאני מציע זה לזכור את מה שלא הושג בתקופתו של טראמפ, בכל מה שקשור למדיניות מקסימום הלחצים. אני מספיק זקן כדי לזכור את הערכות שהיו גם בירושלים וגם בוושינגטון במאי 2018 ולפני, לקראת הנסיגה של טראמפ מהסכם הגרעין, באו ואמרו, זה עניין של זמן קצר, אגב הם לא דיברו על שתי קדנציות של טראמפ, אבל היו כאלה שדיברו על חודשים ספורים, לפני שהלחץ המקסימלי ידרדר את המצב הכלכלי באיראן בצורה כזו, שלא תהיה לה ברירה אלא להתפשר, וזה לא קרה. ולכן אני מציע לזכור שמבחינת האיראנים אופציה גרעינית צבאית זה יעד שמבחינתם הוא יעד שאפשר להתייחס אליו כאיזושהי תעודת ביטוח לשרידותו של המשטר. הם טוענים, כפי שאמרתי בחלק הקודם, שנושא הגרעין הוא רק תירוץ בידי המערב כדי להפעיל לחצים על איראן, ולכן צריכים להבין שמבחינת איראן לא תהיה נכונות להתפשר
על הדבר הזה, גם אם הלחץ הכלכלי יימשך. אני אישית מתקשה לראות כיצד ניתן לגשר בין העמדה הישראלית הנוכחית, אפשר לחנות אותה אולי כשלושת הלאווים, לא לחזרה להסכם הגרעין, לא להסכם גרעין משופר שלא כולל את כל הדרישות שפומפאו ב-12 דרישות העלה, ולא להסרת הסנקציות. אם זאת תהיה העמדה הישראלית, אני מתקשה לראות איך אפשר לגשר בין העמדה הישראלית לבין העמדה האמריקאית, ובוודאי בין העמדה האמריקאית לבין העמדה האיראנית, כי בסוף המסע ומתן הוא לא בינינו לבין האמריקאים, המסע ומתן הוא בין ה-P5+1 לבין איראן. והערה האחרונה שלי מתייחסת לכל האיומים שנשמעים על ידי פוליטיקאים ישראלים כאלה ואחרים, שאם ביידן יתעלם מהאינטרסים של הישראלים, אז ישראל יכולה לפעול באופן עצמאי בכל מה שקשור לפעולה צבאית. אני כמובן לא אומר שישראל לא צריכה להתכונן לתרחיש כזה, לכן תרחיש הוא אפשרי, אבל אני חושב שככל שמדבר על זה יותר ויותר, אנחנו עלולים למצוא את עצמנו בדיוק באותה סיטואציה שהיינו לפני 2015, או לפני חידוש המסע ומתן ב-2012-2013, כשהחשש של הפעילה הבינלאומית מתקיפה ישראלית באיראן, היא זו שבעצם יצרה איזושהי תחושה של לחץ להגיע להסכם עם האיראנים, ולכן אם ישראל רוצה לעשות, שתעשה, אבל עדיף כמה שפחות לדבר, כדי לא להגביר עוד יותר את הלחץ על הממשל, להזדרז בחזרה להסכם הגרעין. תודה. סימה, מהלקחים שאת מפיקה מההתנהלות הישראלית מול ארצות הברית בתקופת טראמפ, מה בעצם הדברים החשובים שצריך לשים לנגד עיני מקבלי החלטות בישראל? מהם הכלים המרכזיים שאיתם יש לפעול? בתור המשפט המרכזי שהייתי אומרת, ואני אוסיף על זה עוד איזה 2-3 נקודות אחרי זה, זה שאני חושבת שאין טעם לחזור על מדיניות שלא הצליחה בעבר ולקוות שהיא תצליח בעתיד. ישראל במדיניות המתנגדת להסכם לא הצליחה למנוע את ההסכם ב-2015, ואם היא תחזור שוב, ואני כבר שומעת שהיא חוזרת שוב, כמו ראש הממשלה וכל האנשים שאנחנו מכירים מסביב, שאומרים זאת תהיה טעות אדירה לחזור להסכם, לא ככה, כל ההסברים האלה, למה אנחנו חושבים שהנאום בקונגרס אז שלא עצר את ההסכם, היום יצליח? אני חושבת שבאמת יש פה עיוורון, הייתי אומרת, ואולי גם אם אין עיוורון, אולי יש הבנה שלא משנה מה יהיה, גם אם ניקשל, עדיף שיהיה רשום בהיסטוריה שאנחנו התנגדנו, כי גם היום אנחנו מתגאים בזה שהתנגדנו בעבר. אז קודם כל, לפי דעתי, מה שלא הצליח בעבר, לחזור עליו שוב, זו טעות מדינית ממדרגה ראשונה. דבר שני, לא כדאי כבר בהתחלה להיכנס לאימות עם הממשל הזה. יש שם, כמו שהוזכר על ידי חבריי קודם, יש שם קבוצת אנשים מאוד פרו-ישראלית, החל מהנשיא ביידן עצמו, דרך כל האחרים, מאוד פרו-ישראלים, הוכיחו את עמדתם החיובית לישראל לאורך שנים, ולקבוע ולצבוע אותם כבר בהתחלה ככאלה שאוכרי ישראל, ויעשו הסכם שהוא נורא לביטחון של ישראל, וכל הדברים האלה, אני באמת חושבת שזה... לא יודעת, אין לי מילים להגיד עיוורון, כי אני חושבת שחלק מהאנשים לא באמת עיוורים, אלא זה מין מחשבה שאני אלך עם הראש בקיר, והקיר יישבר, אבל זה לא יקרה, הקיר לא יישבר. אז לא כדאי לשבור את הראש על דברים שאין בהם שום היגיון, שום היגיון. ישראל יכולה, אגב, אני לא מאמינה שישראל הנוכחית, עם ביבי נתניהו, שזאת הייתה מדיניותו, כל הזמן מסוגלת לעשות משהו אחר. אני קוראת מאמרים כבר של אנשים שאני יודעת שהם מקורבים, ואני רואה שזה בדיוק אותו דבר. אבל אני חושבת שלישראל בהחלט יש טיעונים חשובים, יש טיעונים שנשמעים הגיוניים ומקובלים, גם בארצות הברית, אבל גם באירופה, לא רק בארצות הברית. ולכן ישראל צריכה בכל זאת לדרג את הסוגיות החשובות לה, לבוא ולהגיד, לא לחזור להסכם, כשאתה יודע שהצד השני, עם כל הכבוד, הוא המעצמה ולא אתה, יחזור להסכם, זה טעות. אבל לבוא ולהגיד, א', ב' וג' חייב להשתנות, זה בהחלט דרישה לגיטימית. עכשיו, גם אנשים שהיו מעורבים בהסכם הקודם, והיו אדריכליו של ההסכם הקודם, יודעים שחלק מהטענות של ישראל, גם אז וגם היום, הן נכונות. זאת אומרת, זה לא שצד אחד צודק וצד אחד לא. ברור לגמרי שלישראל יש ביקורת נכונה, הייתה ויש ביקורת נכונה על ההסכם. בוא נתמקד בדברים האלה, ולבוא ולהיות דובי לולו כל הזמן, זה פשוט לא נשמע לי הגיוני, ובוודאי לא מדיניות. כלומר,
יש איזושהי, הזכיר אודי קודם לכן בצדק את הדילמה של ישראל, בין להיות הסמן הימני שאומר הכי גרוע, כדי שמה שלא יקרה יהיה יותר קרוב לימין הזה, לסמן הזה, מאשר האמצע, לבין לבוא ולהגיד, אנחנו לא חושבים שזה רעיון נכון, אבל once אתם הולכים, ואנחנו מבינים שאתם מתכוונים ללכת, אז יש לנו א', ב', ג', ד', דרישות. זה הרבה יותר הגיוני, ולדעתי גם יהיה יותר אפקטיבי. האם ישראל הנוכחית מסוגלת לעשות את זה? אני בספק. אני כבר שומע, אנחנו כבר שומעים בתקשורת שראש הממשלה רוצה לארגן צוות ומישהו שיהיה השליח שלו, השמות שמוזכרים, כל הכבוד, אם מישהו רוצה לשים שוב פעם את רון דרמר להיות הנושא ונותן מול ממשל ביידן, רון דרמר שירגן ואינדס מאחורי גבו של הממשל הדמוקרטי הקודם את הנאום בקונגרס, אז הוא לא מתכוון באמת להתנהל למסע ומתן. אז גם אם זה לא רון דרמר, זה שמות אחרים שהוזכרו גם הם באותו מקום. זאת אומרת, אין פה, אני לא רואה שהממשל הישראלי יפנים את זה שהתחלף ממשל בוושינגטון, לממשל הזה יש אינטרסים, הוא מתכוון לממש את האינטרסים שלו, והוא מוכן לקחת בחשבון את ישראל, הוא מוכן להתייעץ איתה, הוא מוכן לעזור לה, הוא מוכן לתת לה, גם אובמה נתן לישראל את ה-38 מיליארד דולר, ונתן אקסטרה כסף למערכת כיפת ברזל וכל זה, אז בוא לא נשכח, היה ממשל חיובי, נכנס ממשל חיובי, בוא נראה מה אנחנו יכולים להשיג הישגים לישראל, ולא רק להיות כל הזמן נגטיבים, שאנחנו יודעים שזה לא הצליח בעבר. תודה. אור, אני רוצה לשאול אותך איך ישראל צריכה ויכולה לנצל את ההזדמנות שנוצרת עכשיו דרך ממשל ביידן, לשפר את שיתוף הפעולה הבינלאומי האפקטיבי ככל שאפשר, כדי לבלום את ההתחמשות הגרעינית של איראן. קודם כל, אני חושבת שאנחנו עד עכשיו התייחסנו לקשב הפנימי של ממשל ביידן, ואולי הגיע הזמן שנתייחס קצת לקשב הפנימי של הממשלה בישראל, אנחנו שבועות ספורים לפני בחירות, אנחנו לא יודעים מי יקים את הממשלה הבאה, אם נתניהו יקים ממשלה נוספת, או אם אחד המתמודדים האחרים יקים את הממשלה הבאה, השאלה הזאת תכריע לחלוטין את טון היחסים, היא תשפיע בצורה עמוקה. דיברנו על זה שבממשל החדש של ביידן יש כמה אנשים שנחוו בעבר היחסים שהיו להם עם ישראל. אני רוצה להתחבר רגע למה שסימה הזכירה את מימון החירום שאובמה אישר ב-2014, 225 מיליון דולר לכיפת ברזל, וזה סכום שבסופו של דבר הגיע לסדר גודל של מיליארד דולר סיוע אמריקאי לכיפת ברזל. זה משהו שהאמריקאים מאוד גאים בו, ספציפית אנשי אובמה, ספציפית אנשים כמו לדוגמה קולין קל שהזכרנו אותו בתשובה הקודמת, בתקופת ממשל אובמה היה היועץ לביטחון לאומי של ג'ו ביידן, כשג'ו ביידן כיהן כסגן נשיא מאוד מעורב, עכשיו הוא נכנס לתפקיד בכיר במשרד ההגנה בתור תת מזכיר לענייני מדיניות. אני נכחתי בכמה כנסים עם קולין קל, שאני מתייגת אותו כידיד אמת של ישראל, אני שמעתי אותו מדבר על הכאב האישי שלו כאקדמה, אני יכולה להגיד את זה כי זה היה בכנס, כששאלו אותו על היחסים עם נתניהו, הוא דיבר בכאב מאוד מאוד גדול, על האשמות של ראש הממשלה נתניהו כלפי אובמה וביידן והבחירים, על כך שהם חותרים תחת ביטחון ישראל ופועלים נגדה, שלא לדבר על זה שאחרי זה חברת בלק קיוב, שמבחינת קולין קל ואנשים פעלה לרגל אחרי אשתו ואחרי אשתו של בן רודס, הם מניחים שהיה פה איזשהו שיתוף פעולה של טראמפ ונתניהו, הם אמרו ככה בעיתונות, זה באמת קשה לדמיין איך בן אדם כזה יגבה שיתוף פעולה מהותי אמיתי, כשנתניהו מקים את הממשלה הבאה ושולח אליו את רון דרמר, אני פשוט לא רואה כזה דבר קורה. אני חושבת שיש עם מה לעבוד, אבל צריך לדעת איך לעבוד, וצריך להיות חכם. אני לחלוטין מסכימה עם מה שנאמר פה, אני חושבת שהיציאה מהסכם הגרעין והאסטרטגיה שבה אחריה הייתה גרועה עבור ישראל, אנחנו נמצאים במקום הרבה פחות טוב ממה שהיינו בעבר. צריך להבין שאנשים כמו קולין קל וכל הצמרת הזאת שדיברנו עליה, מייחסים את היציאה מהסכם הגרעין של טראמפ לשדולה של ישראל ושל נתניהו. זה ככה ממוסגר, הם מצייצים על זה, יש ציוץ מאוד מפורסם שלו, של קולין קל מ-2019, שאומר, הנה ישראל, תראי מה קרה. הם לא טועים. ואיך אנחנו מסגירים את היחסים האלה עכשיו? וזה רק דוגמה, קולין קל פשוט צייץ כי הוא אקדמי, אבל אפשר להניח שהצייסגייט הזה תופס אצל אחרים.
אז נורא נורא חשוב, אני פשוט מסכימה עם סימה, אני לא ארחיב פה, איך מדברים איתם, את מי שולחים אליהם, איך משפרים את שיתוף הפעולה, ומומלץ מאוד לא לעשות את כל הפעולות שנכשלו בעבר. זה הכל. אז אנחנו נסכם איתך, שלמה. מה צריכה להיות נקודת הראות הרחבה של ישראל מול הממשל החדש? ומה הסוגיות שצריכות להשפיע על קבלת ההחלטות בישראל? ממשלת ישראל צריכה לבחון את סדרי העדיפויות שלה. בילטרלית מול ממשל ביידן, ובסוגיית הגרעין, וכמובן, ובסוגיה הפלסטינית. וכמובן שכל הנושאים האלה קשורים אחד לשני. אז כשמדובר ביחסים הבילטרליים מול הממשל, העדיפות הראשונה בתפיסתי לישראל זה לשקם את היחסים עם זרם פוליטי מרכזי בחברה האמריקאית, שזה הזרם הדמוקרטי, פרוגרסיבי, תקראו לו איך שאתם רוצים, שזכה לתמיכה של מעל 80 מיליון בוחרים בבחירות האחרונות. ואיך עושים את זה? עושים את זה על ידי כך שלא נוקטים בצעדים פרובוקטיביים מול הממשל. אז אני מוכן לקבל את זה, למרות שאני כאפשרות שהיא פחות גרועה, למרות שאני לא תומך בה, שישראל תמשיך להודיע לצד האמריקאי שהיא מתנגדת לחזרה להסכם, אבל לעשות את זה בלי הצעדים הפרובוקטיביים שבהם נקטה ממשלת נתניהו מול ממשל אובמה. ולהיות מוכנים אז כמובן לשלם את המחיר שכבר הוצג פה, שלהפוך לחסרי רלוונטיות וכאלה שלא ישפיעו על תוכן המסע ומתן עם האיראנים. עכשיו בתחום האיראני אותו הדבר, צריך להסתכל שוב על סדרי עדיפויות. אני מבין את הצורך לגייס את הפעילות השלילית של איראן, לסיבות להתנגד להסכם, אם מראש החלטת להתנגד להסכם בגלל האלמנטים הגרעיניים שלו. אבל זה לא השאלה. השאלה היא, מה סדר העדיפויות שלנו, משום שברור שאנחנו לא נצליח להשיג את הכל. האם הסכם שמעכב את התקדמות איראן לגרעין בצורה משמעותית, בדרגות השונות שלו, הוא מספיק חשוב כדי לתמוך בו, גם אם איראן ממשיכה בפעילויות השליליות שלו בתחומים האחרים. וזה לא אומר שלא צריך לטפל בפעילויות האלה, מול ארצות הברית, בדרכים אחרות, אבל האם זו סיבה להטיל וטו על הסכם שהוא חיובי בתחום הגרעיני? זאת השאלה המרכזית. וגם כאשר מדובר על תחום הגרעין, אז צריך להחליט על סדר עדיפויות. למשל, ברור שהנושא של טילי קרקע-קרקע הוא קשור לנושא הגרעיני, אלה אמצעי השינוע של הראש הגרעיני. אבל האם מישהו מאמין באמת שאיראן תסכים בתרחיש כלשהו לוותר על יכולת התקק שלה, שהיא יכולת מרכזית בתחום הקונבנציונלי, והתשובה היחידה שיש לה לעליונות האווירית של יריבותיה, אז אפשר יהיה להשיג הישגים בשוליים בתחום התקק. האם זה שוב אותה שאלה, האם זאת סיבה לוותר על הסכם גרעיני? ורק אחרי שנחליט על סדר העדיפויות שלנו, נוכל לנהל מדיניות מושכלת מול הממשל. אז בזאת תם דיון הקבינט שלנו. תודה רבה לכולכם שהשתתפתם, תודה לכל מי שצפה והקשיב, ואנחנו נתכנס כאן שוב בתוכנית הבאה של קבינט. תודה רבה לכולם.